בית הכנסת היקר והנפלא הזה של העדה הבוכרית, ואני מאוד מקווה שכתושב העיר תעזור לעיר, ואנחנו זקוקים לעזרתך במיוחד כיושב ראש ועדת הפנים. ידידי, אני קורא לו הרב הגאון, הרב יונתן בורוכוב, רב שהקהילה זכתה בו, העיר זכתה בו, העיר משתבחת בו, מפיץ תורה ברבים, שיעוריו ודרשותיו אין להן ערוך. ואם אנחנו היום חוגגים את ההילולה של רבי חי הכהן רחמים דוידוב, אני חושב שיש לציין היום גם חגיגה נוספת, וזה הספר הראשון שהתחבר על ידי הרב יונתן בורוכוב, ספר נפלא העוסק בסוגיות של נזקים, סוגיות אקטואליות, ספר חובה בכל ספרייה, בכל בית כנסת, בכל שיעור תורה. אז הרב יונתן, תמשיך לעשות חי לא רק בקהילה, אלא בעיר כולה. ידידיי, סגני ראש העיר, חברי מועצת העיר, יושב ראש המועצה הדתית, כספים לטובת התושבים כאן ולאזור. כבוד ראש העיר, ידידי ואהובי כבר שנים רבות, אני באמת הגעתי לעיר, ובכל מקום שאני מגיע הכל הפוך על הרצפה, הכל הפוך. אני אומר, רחמי, מה קרה? אז הוא אומר, לכבודך אני משפץ את כל העיר. תודה רבה, כבוד ראש העיר. באמת, העבודה, תשתית שנעשית, רחובות עתיקים ביותר שזוכים בסופו של דבר למענה, ולמעשה זה לא כל כך פופולרי לראש עיר, אבל הוא עושה את העבודה למען הציבור, ולא רק דברים שנראים בכל מיני מקומות. יישר כוח, אריכות שנים, גם בבריאות, גם בתפקיד, שנים רבות עד ביאת המשיח. תתכונן, עד ביאת המשיח. הלוואי ויבוא, נלך לעבוד בבית המקדש. אבל עד אז כבודו ימשיך בתפקידו, והקהילה הבוכרית תמיד איתך. כבוד הרב בורוכוב, אני הגעתי לעיר, אני מכיר אותך גם מקודם, אבל מבחינת הקהילה, כוח רוחני העולה של הקהילה, בין העולים אלה שמבחינה רוחנית שאנחנו מגדלים ואנחנו רוצים להגדיל תורה ולאדירה גם בקהילה, גם בעיר, ואני שומע רבות כאן בכל מקום שאני מגיע שכבודו היה שם ומסר שיעור לעילה ולעילה ולזיכוי רבים, ימשיך לעשות, ואני בטוח גם שתגיע למעלה בעזרת השם. כבוד שולחן הנשיאות, קהילה יקרה, וכמובן הבן הממשיך שדרכו